כשכואב הגב התחתון, כמו שקרה לי הבוקר, וגם קצת עם משיכה כזאת לכיוון הישבן, אפשר להתחיל בעבודה של יציבות ופחות של תנועתיות. ולא רק את זה, אלא אפשר להתחיל מפלג גוף העליון. לא חייבים ישר להתחיל מתנועה של הגב. הרבה פעמים דווקא בזה שמייצרים תנועה בחגורת הכתפיים, בשכמות, בצוואר, אפילו בכפות הרגליים, אפשר לייצר תנועה מבלי להפעיל את הגב. השלב השני, עבודה איזומטרית, עוזרת להגביר קצת את המתח של השרירים. אז לחיצה של כף יד כנגד החלק הקדמי של הירך, יחד עם נשימה ושמירה על מרכז גוף מאורגן, יכולה להעלות את המתח והעבודה בשרירי הבטן, מבלי לעורר רגישות בגב התחתון. אז גם יד של אותה רגל וגם יד ורגל נגדית יכול לעבוד כאן מצוין. לא מתייחסת פה במיוחד למתי לקחת ומתי להוציא אוויר, אבל כן מתייחסת לעובדה שהנשימה ממשיכה ברציפות. אני גם פחות מתעסקת באם האגן הוא ניטרלי, עם פרינט, אם יש קשת או אין קשת, כל עוד נשארת יציבות של מרכז הגוף כנגד העומס. והמקום של הרמה של רגל אחת לדוגמה, ואחר כך הרמה של הרגל השנייה, היא כבר השלב שבו אנחנו בודקים, אחרי שיצרנו את העלאת הטונוס של השרירים של מרכז הגוף, בודקים איך השרירים יכולים כבר להתמודד עם המשקל של הרגליים, של רגל אחת ואחר כך של רגל שנייה. ושוב, הנקודה היא לא אם יש קשת טבעית, אין קשת טבעית, אלא כל מנח שבחרנו, שלא כואב כמובן ולא מחמיר את הכאב, הוא כזה שאפשר לשמור עליו גם כשהרגל יורדת וגם כשהיא עולה. הכפות רגליים לא נראות כל כך בתמונה, אבל אני עובדת גם איתם, אני עושה לפעמים פלקס, לפעמים פוינט. אחרי שהבנו שמרכז הגוף כבר יכול להתמודד עם העומס, אז אפשר להתחיל לבדוק גם קצת תנועה בעמוד השדרה, בפלג גוף העליון. אז הרמה של הראש עם התחלה של איסוף סנטר, הדליפט ואחר כך צ'סטליפט, עם שהייה ונשימות, היא כמו הכנה טובה למצב של משהו שהוא יותר תנועתי אחר כך. בגלל שההעדפה היא לא להיכנס ישר לתנועתיות, אז אפילו את הנושא של רוטציה, אני מתחילה קודם עם רגל אחת, רק ירך שנפתחת כמו עטיפה של ספר, שפותחים רק צד אחד, ואז הרגל השנייה, וזה לפני שאני מכניסה את הרוטציה בעמוד השדרה, ואני אפילו מסמנת כאן איך אני מחזירה עם האגן הנגדי, את האגן הנגדי למקום, ויוצרת איזה מין אנטי-רוטציה בעמוד השדרה. שוב, הגברה של עבודה שרירית, והיא מגלה לנו איפה יש אולי מוקדים של רגישות באזור הירך והישבן, ואז מעבר לתוך חיבור של צ'סט ליפט עם הרמה של הרגליים לטייבל טופ, וכאן כבר בגלל שהבטן הרבה יותר מגויסת ומרכז הגוף העלה את המתח שלו בצורה הרבה יותר משמעותית, אז אפשר כבר לעבוד עם שתי הרגליים ביחד ולוודא שבאמת יש את המוכנות לפני שמתחילים להיכנס למנופים גדולים. שוב, זה שקמנו עם כאב גב לא אומר שתמיד או לאורך כל התרגול נשאר בעבודה מאוד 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 מינורית, אבל זה כן מזמין אותנו לפני שנכנסים לאזורי התנועתיות, קודם לבדוק את האזורים של היציבות. כאן כבר כניסה עדינה ראשונה לרוטציה, כאשר השכמות נשארות, הידיים מורמות למעלה, כי יש השליחה של השכמות, ההרחקה של השכמות היא כזאת שמאפשרת עוד יותר חיבור של כלוב הצלעות על המשטח, אז אני מאוד אוהבת לעבוד ככה, בעיקר בימים שהגב יותר רגיש, והרוטציה היא מאוד קטנה, ניס-ווי, ברכיים צמודות וירכיים צמודות, מתחיל בעצם את התנועה של הרוטציה. והרמת האגן
היא לא הרמת אגן מתוך תנועתיות, אלא היא ממש ליפט של כמו היפ טראסט, כמו פלוויק ליפט, וזה בעצם המקום שאני גיליתי שמאוד מעורר לי היום את כאב הגב. אז הייתה גם כאילו הבנה שאזורי הפשיטה הם יותר רגישים מאזורי הכפיפה, וכשהבנתי את זה, אז זה נתן לי הרבה תובנות לגבי המשך התרגול שלי מכאן והלאה. כלומר, עשיתי את החלק הראשון מתוך חשיבה על מה בעצם השביל שאני רוצה ללכת בו בהמשך התרגול. אז הכמה דקות הראשונות היו כאלה של ממש כזה לבדוק איפה הגוף שלי נמצא, תרגילים של יציבות לפני תרגילים של תנועתיות, וזיהוי של איזה מרכיב הוא המרכיב היותר רגיש מבחינת התרגול ומה מעורר יותר את הכאב. ואז משם יכולתי כבר להחליט שאני הולכת להתחיל תנועתיות בישיבה מה-fall down. אפשר לראות שהגב ככה לא מאוד מתמסר לתנועה, ומצד שני לא התעורר שם כאב. אז אחרי שהבנתי את זה, עברתי לתרגל דווקא בעמידת 6. אמרתי שיש פה הזדמנות למנח שהוא בדרך כלל הרבה יותר עדין ונוח, גם במצבים של כאב, ואני לא נכנסת פה להקשתה משמעותית, כי זה היה באמת רגיש. הפתיחה של היד היא עוד פעם הזדמנות להיכנס לרוטציה יחסית מינורית, ולקחתי אותה מאוד מאוד באיזי, עם הרבה תמיכה והישענות. זה אפשרה לי כן להתחיל להכניס את התנועתיות הזאת. בכלל רוטציה היא שער טוב לתנועתיות בעמוד השדרה, בטח בימים שיש כאב. בגלל שהפשיטה בירך בברידג' הייתה לי מאתגרת, אז גם פה בברד דוג נכנסתי לתוך פשיטה בירך יחסית בחשש ובעדינות, והכניסה לתוך רוטציה בירך זה היה שוב הזדמנות לפתוח קצת את טווחי התנועה לפני שאני נכנסת לעבודה בשרשרת פתוחה. כלומר, עצם העבודה על רוטציה בירך, התחתונה התומכת, בשרשרת סגורה, תאפשר לי תכף לעשות את התנועות כמו one leg circle בשרשרת פתוחה עם פחות רגישות, וזאת אסטרטגיה שאפשר להשתמש בה. לא רק בימים של רגישות בגב, גם בימים רגילים. וזהו, ומפה כבר נכנסתי לתוך תרגול. אפשר לראות קצת כזה רפוי באזור הידיים, לא נכנסתי לאינטנסיביות. הורדתי רגל אחת, נשארתי רק עם רגל אחת באוויר. ועדיין, מרגע שהבנתי מה הכיוון שאליו אני הולכת, ועשיתי את הטסטים האלה של מה עובד לי יותר ופחות, אז יכולתי להיכנס לרפרטואר די בביטחון. כן, ברולאפ לא נמתחתי עד הסוף קדימה, נתתי כזה הזדמנות לגב לעשות את הדברים בהדרגה, וגם יש כאן אפשרויות נוספות של פירוק שאני אוהבת, כמו רגל אחת עוזרת להתרומם, והחלפה בין הרגליים. באופן די עקבי השתמשתי לא יודעת אפילו למה עשיתי את זה, כנראה זה היה לי יותר נוח לעשות את זה בצורה של את כף הרגל לעבוד איתה בדורסיפלקשן. אפילו כאן אני עושה פוינט בהתחלה ואז קצת משחררת אותו, כנראה שמשהו שם היה לי פחות נוח. וה-one leg circle זה בעצם מה שאמרתי קודם על התנועה בירך, באמת למודיפיקציה מאוד מאוד לייט, כי היה לי שם בירך הימנית, היה המוקד של הרגישות, כאילו משיכה מהגב לכיוון הירך האחורית, ממש ממש כזה מתיחה עצבית, אז ממש לקחתי את זה באיזי. ברגל השנייה זה היה פחות דרמטי, ויכולתי להרשות לעצמי קצת יותר.
אז זה שיש יום רגיש יותר, זה ממש לא בהכרח דורש לתרגל את כל התרגול בצורה מינורית. אפשר למצוא גם מקומות קצת יותר אינטנסיביים, אבל לשים את הסטטוסקופ הפנימי הזה על איפה הגוף שלי נמצא בבוקר שהוא מתחיל בכאבים, זה נותן הרבה ביטחון להמשך היום. אז כאן כבר הרגשתי מספיק בטוחה לעשות תנועה כמו רולינג בק, אבל עם רגליים מאוד מאוד חופשיות ועם כן תנופה שאפשרה לי פשוט לעשות את זה בקלילות וליהנות מהתנועה הזאת ולא לחשוב עליה בתור תנועה, בתור משהו מאוד מאוד מאתגר. עבודה של ה-one leg stretch הייתה יחסית רגילה, לא הרגשתי שם כבר יותר מדי את הרגישות, ובכל זאת בחרתי שלא לעשות את כל סדרת הבטן, אלא רק את השניים הראשונים. והספיין סטרץ' הייתי צריכה הרבה תמיכה, אגב מאוד מאוד לא רוצה תנועתיות, שזה גם משהו שכדאי לחשוב עליו. אז כפיפה בירך עם ירך מסובבת החוצה, וכפיפה בירך, תכף נראה עם הברך פונה למעלה, עם הירך בכפיפה ללא רוטציה. התמיכה הזאת של הידיים, גם שהכתפיים קצת עולות, לא צריך יותר מדי להתרגש מזה, אם זה נותן את הרמה של הגוף כלפי מעלה, והכתפיים צריכות טיפה להתרומם בשביל זה, אבל זה מעברר קצת את אזור המותן, ונותן את התחושה הזאת שיש יותר נינוחות, אז זה בסדר. הכתפיים למטה הם פחות מה שחשוב לנו בשלב הזה. כאילו אם יש להפך, כאילו תנועה באזור השכמות והכתף, אז הרבה פעמים כל הרקמה של הרקמות והשרירים והאור והרקמות חיבור זזות לאורך עד אפילו האגן, אז אפשר לנצל את זה. הקורקסקרו, גם לא חשבתי על לבצע אותו בגרסה יותר מאשר בסיסית ביותר, אבל כן, אפשר לראות שכבר יש תנועתיות בעמוד שדרה שהיא הרבה יותר משמעותית, כמובן עם ההגבהה זה אפשרי לגמרי, ואז גם יכולתי ליישר את הרגליים, ובאמת לנסות להיכנס לאזורים הקצת יותר מאתגרים ואינטנסיביים, ואין ספק שהגוף לאט לאט גם נפתח לתוך התנועה. אז כשחשבתי לעשות את הסו, זה היה נראה לי קצת יותר מדי לשלב הזה, והעדפתי שוב קצת להעדיף את התנועתיות של כתפיים. אפשר לראות ככה שאני קצת זורקת את החזה לפנים, וזה בסדר. לא משהו מאוד דרמטי. כמובן שאם מסתכלים על זה מהצד, אפשר לתת איזשהו קיו באזור מרכז הגב, כדי קצת לעודד אותו לחזור אחורה, אבל לא מדובר באיזושהי דרמה גדולה. זה חידודים ודיוקים יחסית קטנים. ושוב הרוטציה שקצת יותר משוחררת, או לאט לאט הולכת וקצת נפתחת, אבל זה תחליף טוב. גם אם עשיתי קודם תרגיל אחד מדרגת קושי יותר גבוהה, זה בסדר לקחת את זה כאן לדרגת קושי יותר נמוכה. קצת בדקתי מה קורה פה עם כאילו back support, אבל תראו כמה נמוך אני עולה עם האגן. כאילו ממש ממש רגישה לפשיטה בירך, וכשעברתי פה לשכיבה על הבטן, אז כל הנושא של extension בירך בכלל לא נכנסתי אליו. כלומר, עשיתי תרגילי פשיטה מאוד מאוד עדינים, כבר הבנתי קודם שהפשיטה היא המקום הרגיש שלי היום, ולא נכנסתי בכלל לפשיטה בירך, אלא רק לפשיטה בעמוד השדרה מכיוון בית החזה. כלומר, איך בעצם ידעתי שאני לא הולכת להיכנס לאזור הזה? כי כשעשיתי את הברידג' בשכיבה על הגב והרמתי את האגן ונכנסתי לתוך המקום של המתיחה הזאת של קדמת הערך, הבנתי ששם זה המקום שמאוד מעורר לי את הכאב. ואז
הבנתי שפשיטה בירך היא הטריגר שלי היום. זה עדיין לא אומר שאני לא יכולה לעשות שום פשיטה בעמוד השדרה. אז נכנסתי כן לעבודה של הפשיטה, אני עושה פה את הדאבל לג קיק, אבל אני לא משתפת את הרגליים. חדי וחדות העין, אולי שימו לב שיש רגעים שאני הופכת את כפות הרגליים, לא רואים את זה בפריים, הופכת את כפות הרגליים, אתם רואים שעכשיו הרגליים התרוממו, אז בעצם אני עושה פלקס בכפות הרגליים, ואז היא יוצר מעט היפ אקסטנשן. חזרה לעמידת 6, כי אני רוצה לבדוק מה קורה בפלנק בעצם. אמרתי, אני לא מוותרת על להיכנס לאזורים קצת יותר אינטנסיביים של התרגול, בינתיים שהם לא מחמירים לי את הכאב. אז קצת סרטוס פוש-אפ וקצת סקפולר פוש-אפ, ואז גם עבודה על הצד של תנועתיות בשכמה, ושל פלנק צידי, שהיה יחסית כן רגיש, משהו באזור של החיבור של הירך ושל האגן עם עמוד השדרה כן עורר רגישות, אבל עשיתי גרסה וריאציה יחסית את הווריאציה הכי קלה שאפשר, אבל לא ויתרתי על זה. וזה... גם פה אפשר להגיע לדרגות קושי כמובן הרבה יותר גבוהות, אבל אם זה מעורר את הסימפטומים, אז ביום כזה עדיף להניח לזה. כמו תמיד, אני מאוד אוהבת להשתמש באביזרים והסביבה שיש לי, אז הגדר הנחמדה הזאת הייתה אמצעי טוב להשתמש בו, כדי קצת יותר לייצב. אפשר לראות שהשכמה השמאלית לא 100, אבל כנראה שהייתי מאוד מרוכזת באגן, בגב, בתחושות שמתעוררות, אז פחות התעסקתי בלארגן שם את השכמה. שוב, לא משהו דרמטי, אבל משהו שאפשר לשים אליו לב כשמסתכלים. וחזרה אל הרמת הגן, אפשר לראות שהאגן מתרומם כבר הרבה יותר, וכבר הרגשתי הרבה יותר בטוחה והרבה יותר נינוחה להרים אותו, ולהגיע אל אזורי האקסטנשן. זה עדיין היה, לא יכולתי עד הסוף להרים, ולא יכולתי להרים ברגליים ישרות, אבל כן הצלחתי להגיע לאזור קצת יותר אינטנס. ואז באמת אפשר לחזור לפוש-אפ מלא, כי איך שלא הופכים את זה, אם אפשר לעשות פוש-אפ, צריך לעשות פוש-אפ. גם אם הייתי צריכה לעשות אותו עם שיפוח חיובי על איזושהי הגבהה משמעותית, אז עדיף לעשות את זה ולא לוותר על התנועה הזאת, גם ביום שיש כאב. כמובן לא אם זה מעורר את הכאב, אבל זו תוספת כזאת לעוד טיפה תנועתיות של עמוד השדרה, וכאן בעצם חזרתי לישיבה יותר מוגבעת כדי לעשות את הסו שקודם דילגתי עליו, כי הוא הרגיש לי קצת יותר מדי אינטנס. אז התחלתי מרוטציה, עשיתי את זה ככה עם תמיכה, ובניתי אותו בהדרגתיות, בישיבה יחסית גבוהה. זו אופציה שאפשר לשקול אותה, לאו דווקא את הווריאציה הספציפית שאני עשיתי כאן, אבל פשוט את האפשרות להשאיר משהו לסוף ולחזור אליו כשהגוף כבר טיפה יותר פתוח, טיפה פחות רגיש. זה לא שלא הייתה פה רגישות, אפשר לראות שהגב לא בשיאו עדיין, אבל בהחלט הרבה יותר פתוח כבר, ואז קצת מיני סקווט כזה של קימה וישיבה, כדי להסביר לגוף שאנחנו סיימנו את שלב התרגול וצריך לחזור לחיים, שכוללים גם לקום ולשבת ולעשות את כל הפעולות של חיי היום-יום. אז אם הייתי עושה שיעור פילאטיס קלאסי לגמרי, יכול להיות שלא הייתי נכנסת לתנועתיות הזאת, אבל מכיוון שהיו פה הרבה תרגילי הכנה, ומכיוון שהיה פה כאילו אירוע שדרש התייחסות מיוחדת, אז גם להוסיף את המרכיבים האלה, הפונקציונליים, זה רעיון שהוא לרוב רעיון לא רע. זהו, קצת דיפים לסיום.
ושימוש בגדר בתור מקום לתלייה ולמתיחה. והחדשות הטובות זה שהשיעור הזה ממש, האימון הקטן הזה ממש סגר את הפינה, וסיימתי את היום בלי שום כאבי גב.